שלום עליכם רבותיי, היום יום שני לסדר פרשת בהעלותך, שנת תשע"ג, ואנו ממשיכים בענייני הלכות תפילת שחרית. אנחנו בסימן צדיק, ומזה אנחנו כמובן, כרגיל כדרכנו בקודש, מנסים לדלות מה שניתן לפי הבנתנו ולפי מציאות החיים, לפי סדר השולחן ערוך, מרן השולחן ערוך, כל מה שניתן לדלות מן ההלכה, לפי הסדר. ועכשיו מגיעים לשאלה זאת. היכן יותר עדיף להתפלל? איפה יותר טוב להתפלל? האם בבית כנסת של קהל, או בבית מדרש שלומדים בו? מה יותר טוב? הרי המקום מאוד חשוב לתפילה. עוד מעט אנחנו נלמד חשיבותו של מקום, אפילו המקום של כל אדם ואדם. אבל איפה אדם מתפלל זה מאוד חשוב גם. הגמרא מספרת לנו על רבי עמי ורבי עשה, גדולי הדור שהיו בטבריה, שהיו מתפללות, היו מתפללים רק איפה שהיו לומדים. במקום שאתה לומד תורה ואתה גם מתפלל שם, התפילה שלך היא חשובה יותר, בגלל שיש יותר קדושה במקום שלומדים בו תורה, יותר במקום שרק מתפללים בו. אם כן, התשובה היא ברורה. כן, השאלה הייתה, היכן יותר עדיף להתפלל, האם בבית כנסת של קהל, או בבית מדרש בו לומדים? מרן, בפירוש, פוסק, בשולחן ערוך בסימן צדיק, בסעיף סעיף י' ח', וזה למעשה גמרא מפורשת במסכת ברכות בדף ח', שבית מדרש קבוע קדוש יותר מבית הכנסת, ומצווה להתפלל בו יותר מבית הכנסת. זה ואלא שלדעת מרן, שימו לב לזה, יש מחלוקת בין מרן והרמה לפי הנראה לעין. לכאורה יש מחלוקת ביניהם לגבי הדבר הבא. לדעת מרן, מתי יותר עדיף להתפלל בבית מדרש יותר מבית כנסת, זה בתנאי שיש לך 10 מתפללים כמובן. נכון? אם יש לך מניין, אז איפה שאתה לומד תורה, יותר מצווה להתפלל. אתה שומע ראובן יקירי? אם אתה לומד כאן כל יום, כאן יש לך מצווה להתפלל יותר ממקום אחר שאתה לא לומד בו יום יום. בפירוש, הנה הלכה מפורשת. הנה, עוד פעם אני חוזר למילים. מרן פסק שבית מדרש קבוע קדוש יותר מבית הכנסת, ומצווה להתפלל בו יותר מבית הכנסת. רק מה, דעת מרן היא שזה בתנאי שיש לך מניין של 10 אנשים. שאם אין לך מניין, לדעת מרן ודאי יותר טוב להתפלל בבית כנסת שיש קהל. אבל דעת הרמה, רבי משה יסרלש, אפילו בלא 10, זה החידוש שרציתי להביא היום, אפילו אין לך מניין, עדיף להתפלל בבית המדרש הקבוע בו, איפה שאתה לומד יום יום, מאשר להתפלל בבית כנסת איפה שיש מניין. אבל הוא מוסיף תנאי, זה רק עם תורתו אומנותו, כלומר הוא לא הולך לעבודה, רק לומד כל היום. אז כבר אם הוא לומד כל היום, לדעת הרמה, האשכנזי הקאונטרפארט, לדעת הרמה, אם תורתו אומנותו, והוא לומד באותו מקום שהוא קבוע לו, ולא מתבטל, ככה הוא כותב, ואינו מתבטל בלב אחי, אז יותר עדיף שיתפלל שם אפילו בלי מניין, אפילו אם אין לו 10. אז זה נראה לנו שיש כאן מחלוקת בין דעת מרן לבין דעת הרמה. במשנה ברורה, שם בסעיף קטן נון וב, הוא הביא, הוא כתב שבביאור הגרא של הגאון מווילנה, שהוא כתב שאם תורתו אומנותו, לדעת הגרא, הוא סובר שאין כאן מחלוקת. הוא סובר אפילו לדעה הראשונה, כלומר אפילו לדעת מרן, לא בעינן 10. זה לא פלא מופלא מה שאתם שומעים? כך כותב המשנה ברורה, עיין שמה בסעיף קטן נון וב, שלדעת הגרא, אפילו הדעה הראשונה שאמרנו של מרן, שחשבנו שהוא סובר שזה רק אם יש לו 10, לדעת הגרא לא נכון. לדעת מרן, אם אתה תורתו אומנותו ולומד קבוע באותו מקום, אז מוטב שיתפלל שם אפילו אם אין לו 10. וזה אפילו לדעת מרן. וכל שכן כמובן לדעת הרמה.
נכון? נראה בכלל, נראה לי שהגר"א בעצמו נהג כך רוב הזמן, שהוא התפלל בביתו, מסתם אם היה לו מניין או לא, לא, לא נראה כי היה מתחבא בביתו, אני לא אומר כל יום, אבל עוד כמה מגמי הגדולים אותו דבר. על כל פנים, בכל אופן, עכשיו למציאות העניין, צריכים עלו להידבר מבחינה ריאליסטית, לא נראה שככה נוהגים תלמידי חכמים, אמיני שעל תלמידי חכמים שלומדים בכולל כל היום, האם זאת אומרת שהם מתפללים בלי... בלי מניין? לא נראה שכך נוהגים תלמידי החכמים. למה? כי יכול להיות שיהיה בזה משום מעין התנשאות, יש מי שיחשוב כך ויראה לו כך. לכן כתב הרמה, הוסיף הרמה, ולא ירגיל עצמו לעשות כן. למה? כדי שלא ילמדו עמי הארץ ממנו ויתבטלו מבית הכנסת. יראו תלמיד חכם, הוא לא מתפלל עם מניין. אמנם הוא לומד כל היום שם, אבל הוא לא מתפלל במניין, אז יגידו בטח אפשר מותר להתפלל בלי מניין, נכון? לכן הרמב"ם מוסיף אומר, לא ירגיל עצמו לעשות כן, והוא הביא את זה מהתשובה של רבנו אשר, הראש בכלל דלת וגם כן, כלל דלת וגם כן מהטור עצמו. עכשיו מצד הדין, בית המדרש הקבוע ללימוד תורה, ברור שקדושתו חמורה יותר מבית הכנסת, בפרט אם הרבים לומדים בו. ובוודאי עדיף להתפלל בו, כמו שכתוב בגמרא במפורש, כתוב בגמרא על פי הפסוק אוהב השם, כתוב אוהב השם שערים המצוינים בהלכה יותר מבתי כנסיות ובתי מקומות, איפה שאתה יושב ולומד זה הרבה יותר חשוב בעיני בורא עולם. עיין שמה במשנה ברורה בסעיף קטן נונה. אם כן אנחנו מבינים של לפי הדין אין מה לדבר שבית מדרש יותר חשוב להתפלל בו מאשר. עכשיו אם זה בלי עשרה או לא עשרה, כבר ביררנו את העניין שלכאורה זה לא מציאותי ולא לא כדאי לעשות כך אם אין לך מניין, אבל תראה שהגר"א בפירוש כותב שאפילו בלי עשרה מותר, יכול להתפלל אם הוא לומד שם. בכל אופן, לעניין שלנו זה ברור שלא כדאי לעשות את זה, ובוודאי תלמידי חכמים היום נזהרים דווקא להיות מוקדם בבית הכנסת ונזהרים לבוא יום יום כדי שאנשים לא ילמדו דברים שלא נכונים מהם. טוב, כיוון שדיברנו בנושא הזה, נדבר עוד בנקודה אחת. ידוע שהגמרא אומרת במסכת ברכות בדף וב, כל הקובע מקום לתפילתו, איך, מה ההמשך? אלוהי אברהם בעזרו. כל הקובע מקום לתפילתו, קודם כל ההבנה הראשונה היא שאתה צריך להיות קבוע בבית כנסת, שבית כנסת יהיה לך קבוע, לא כל יום תחליף בתי כנסת. אבל זה לא רק זה, אלא גם קבוע כפי הבנת העולם, שאפילו בתוך בית הכנסת שיהיה לך מקום קבוע שאתה יושב בו ואתה לא משנה. עכשיו השאלה שלי, האם זה באמת להלכה או שזה רק עצה טובה? שאלה טובה או לא? האם זה הלכה ממש? כלומר, אם אדם אין לו מוצא את מגדה, הוא לא יעמוד. אולי אני מגזים קצת בזה, אבל על כל פנים, האם זה להלכה או שזה עצה טובה? הרבה פעמים דברים מופיעים כמו הלכה וזה רק מידת חסידות, או שזה רק כל מיני דברים. אבל זה השאלה כאן, כאן כל הקובע מקום לתפילתו, אלוהי אברהם בעזרו. האם זה להלכה או רק עצה טובה? גם כן אנחנו רוצים להבין מה הקשר כאן עם אלוקי אברהם. בכל אופן התשובה היא זאת, מרן פסק את זה להלכה, שאדם צריך לקבוע מקום, שיהיה לו מקום קבוע איפה שהוא יושב. איפה זה? בשולחן ערוך שלנו, אורח חיים בסימן צדיק בסעיף י"ט. הנה לשונו, יקבע, זה לשון מרן, יקבע מקום לתפילתו שלא ישנהו אם לא לצורך. עכשיו מכאן אני מבין מיד שכך צריך לכתחילה, אבל אם קרה מקרה שדחוק ואם יש צורך יכול לשנות, אם יש צורך. עכשיו אני רוצה להסביר מה זה אם לא לצורך, מה פירושה, יש להבין מה נקרא צורך בעניין הזה. תעיינו בספר כף החיים שמה, בסימן שלנו בסעיף קטן קי"ח, והוא מסביר שזה לצורך הכוונה, אם הוא רואה שבמקום איפה שהוא יושב קבוע מבלבלים את הכוונה שלו, מבלבלים אותו, נגיד יש הרבה עוברים ואורים וזה מבלבל לו את הכוונה, אז הוא יכול, אז הוא מותר לו לשנות את המקום הקבוע למקום אחר מדי פעם, תלוי, או אם תורדים אותו, או אפילו לדעתי אם יש מחלוקת על אותו מקום. לפעמים אדם בא, אני רוצה לשבת כאן, הוא רואה שיש קצת מחלוקת וזה יקום, ישנה את מקומו. אבל
לכתחילה, אם אין כל הדברים האלה, טוב שיהיה מקום קבוע. עכשיו צריכים להבין מה החשיבות הזאת בקביעת המקום. למה כל כך חשוב שאדם יקבע המקום שלו? למה? קודם כל תדעו לכם שזה סוד. זה בזה יש סוד השם ליראיו. כלומר, אנחנו לא יודעים. רבותינו אמרו, כל הקובע המקום לתפילתו אלוהי אברהם בעזרו, והם יודעים שיש כאן סוד בדבר. אבל אנחנו יודעים, מבינים רק מה שנראה קרוב לליבנו. כלומר, צריכים לחפש משהו שנראה הגיוני. נראה לי שקביעת מקום, אתה קובע מקום, זה יש בזה משום יישוב הדעת. והרי אנחנו צריכים יישוב הדעת בזמן שאתה מתפלל. בשביל כוונת התפילה אתה צריך יישוב הדעת. אדם שקובע מקום לתפילתו ולא צריך לחפש כל פעם מקום אחר, זה אדם שהוא רוצה להתפלל ביישוב הדעת, נכון או לא? זה גם פסיכולוגי מאוד חשוב, המקום הרגיל שלו. שבמקום שלא רגיל זה כבר מבלבל לו את הכוונה, תדעו לכם. כי מי שאלו, ישנם אנשים שלא אכפת להם מזה, ופעם יושבים כאן, פעם יושבים כאן. אז אם אדם הוא לא יושב במקומו הקבוע, תדע שתתרד מחשבתו מצד בעל המקום, וזה בבית הכנסת. וגם כן רואים שהוא לא מיושב. הוא לא אדם שהוא מיושב בדעתו. וזה תדעו לכם גם בביתו. ככה פוסקים, שאפילו בבית שלו חל עליו, נגיד אדם מתפלל בבית שלו, ואין לו בית כנסת, הוא מתפלל בביתו. אני בבית שלי בירושלים, יש לי, קניתי משהו מהודר, ושמתי אותו במקום קבוע, במקרה ויצא לי להתפלל בבית יחיד, זה קבוע, המקום ההוא. פינה אחת שבמזרח, עם סטנדר יפה שקניתי, ועשיתי אותו קבוע במקרה ואני צריך ל... אז גם בביתו יש צורך במקום קבוע להתפלל, אבל למה קבוע? כדי שלא יבלבלו אותו בני ביתו. וכך כתב המגן אברהם שם בסעיף קטן למד גימל. וידוע הוא שמי שאינו קובע מקום לתפילתו ותמיד משנה מקומות, בידוע שהוא לא מיושב בדעתו. וכדרכו בתפילה, ככה דרכו בכל ענייניו בחיים. ועל פי זה אפילו אנשים קובעים את מדרגתו בקרב בני אדם. אתם יודעים את זה? אנשים אומרים, מה יש לו זה? פעם יושב כאן, פעם יושב כאן. זה כבר מראה שהוא לא מיושב, לא אדם רציני. לפעמים יכול אפילו שיכול לצאת לעז כנגדו בגלל זה, יש לשון הרע שיכול, מה יש לו אדם הזה, אדם מה זה? זה כאילו מוריד מכבוד מכבודו של האדם. אדם יוצא מכאן וכאן, הם מסתכלים עליו לא ברצינות. יש גמרא שאומרת שאם אדם לא ישב, כל יום הוא יושב באותו מקום, ויום אחד הוא לא ישב שם, השכינה צועקת, איפה הוא ידידי? איפה אהובי? כלומר, מה כאן הרעיון? הרעיון הוא שאפילו שיש עניין חשוב שאדם יהיה קבוע במקומו, הוא משרה אפילו השכינה, היא מתרגלת גם כן לאותו מקום. הדברים ידועים כמובן, אבל כפי שאמרנו, צריך לשמור בלב שיש כאן סודות. בקף החיים, שם בסעיף קטן, בקוף י' ז', כתב הטעם. יש טעם הלכתי למה צריך מקום קבוע. כי התפילה היא במקום הקורבן, ידוע, נכון? התפילה היא במקום קורבנות. משלמה פרים שפתנו. לכן צריך להיזהר שתהיה התפילה כמו דוגמת הקורבן בכוונה א', כמו שחייבים, למה חייבים לכוון בתפילה? כי גם בזמן שהיו מביאים קורבנות, היו צריכים לכוון על הקורבן, שלא יהיה להם מחשבה זרה או משהו כזה. וקביעות מקום צריך להיות בבית הכנסת כמו בקורבנות, שידוע שכל אחד קבוע מקומו לשחיטתו. הגמרא מביאה את זה, יש גמרות מפורשות במסכת צבחים והלאה, שהיו שוחטים את העולה, שוחטים כאן, שחיטתה בצפון. תראה, שאנחנו קוראים במשנות איזהו מקומם של זבחים, איזהו מקומם של זבחים. קודשי קדשים, שחיטתם בצפון, וקיבול דמן בכלי שרת בצפון. מה פירוש? זאת אומרת, היה מקום קבוע לשחיטה של הקורבן. היה מקום קבוע איפה זורקים את הדם. אז מכאן אנחנו מבינים שגם התפילה צריך להיות מקום קבוע. זה לפחות פירוש הלכתי טוב מאוד. כך הוא כותב שם בכף החיים בשם פוסקים אחרים, עיין שם. עוד כתב שם שכל הקובע מקום לתפילתו, עכשיו אני מביא לכם דבר שכבר יוכיח לכם שזה מדובר בסודות, שאולי על פי הקבלה גם. הוא כותב שכל הקובע מקום לתפילתו זוכה שלא יגלה ממקומו, כלום לא תהיה לו גלות בחיים, ויהיה תמיד שוכן במקומו. עיין שם, תראה, הוא אומר את זה. מאידך עוד כתב בסעיף קטן קוף חף, כף החיים, שמי שאינו קובע מקום לתפילתו, שימו לב לסוד הזה,
מי שלא קובע מקום לתפילתו, המשחיתים שנבראו מטיפות קרי של אדם, ידוע, זה טיפות קרי, שכבת זרע של אדם, שידי המשחיתים זה המלאכי חבלה, הם באים, תופסים אותם, ואז מה עושים? אדם שלא קובע מקום לתפילתו, באים וחוטפים את אותה תפילה, לאיזה צורך? לא לתפילתו, אלא לפרנסה שלהם, של המשחיתים, של השדים. פרנסתם ומזונותיהם. כך כותב הקף החיים, מה אני איזה? כך הוא כותב. אז זה ראיה למה שאמרתי, שיש כאן סודות. ולכן אדם צריך להיזהר לקבוע מקום לתפילתו. נכון? מה עם הקשר לאברהם אבינו שאמרנו? אלוהי אברהם בעזרו. אז זה אפשר לפרש גם כן בפשטות, רק לשמור בלב שיש גם כן סודות בזה. הרי ידוע שרבותינו אומרים את זה, שאברהם אבינו כתוב עליו בפסוק בתורה, בפרשת וירא, נכון, וירא. וישכם אברהם בבוקר, וישכם אברהם אל המקום אשר עמד שם. מה זה אשר עמד שם? שימן שהוא היה רגיל לעמוד באותו מקום להתפלל לקדוש ברוך הוא. כן, אנחנו רואים שאברהם אבינו כבר היה מתפלל בצורה כזאת באופן קבוע. לכן כתבו שמי שנוהג כמותו, אלוהי אברהם בעזרו. כלומר, כמו שהקדוש ברוך הוא, זה כמו מתלמידיו של אברהם אבינו. אתה הולך בדרכו של אברהם אבינו, אז אתה זוכה זכייה גדולה. כמו שהשם הגן לאברהם אבינו, ככה הוא יגן גם כן עליך. מובן? אם כן, כי אברהם אבינו מראה לנו את הדרך הטובה, על פי דרך ובמעשיו, מי שנוהג כמותו, אז נחשב מתלמידיו, וזה כמובן רק לפשוטו של העניין, ונסתפק בזה להיום. נלך לגמרא.